שמע, הכל קורץ לי. זאת בדיוק הבעיה. בהתחלה אמרתי לעצמי, נרשם לתואר, דירת שותפים, הנחות סטודנט, פן ג'ויה, אתה יודע, לעוף על 200. אבל אני לא מצליחה להיסגר על איזה תואר. מה, אני רוצה לשרוף עכשיו 3 שנים מהחיים כמו חברה שלי שירי, שלמדה משפטים ועד היום ממלצרת באיזה בר פח? אוקיי, בר מסעדה. בקיצור, אני לא יודעת. לא יודעת.